אני ויטלי, אני בעלים של ויטה בורגר. רוצה לספר לכם על המקום שלנו. המקום הזה קשה למהדרין. כל הבשר אנחנו טוחנים פה ומכינים כל הבשר מפה. ושומרים על ניקיון, וגם חשוב מאוד שיהיה טעים. וגם אני חושב שברגע שבן אדם מגיע, בא לאכול, וגם לתת לו שירות מהיר, זה הכי חשוב גם. זה החלום שלי, לפתוח מסעדה ברמה, גם איכות, גם שירות, וכמו שהייתי רוצה שיתייחסו אליי במסעדות אחרות, ככה אני רוצה גם לתת ללקוחות שלי, מהלב.